היי, מה קורה? עברת חנות? עברת... אני צריך לשכפל מפתח כזה. אני צריך לשכפל מפתח כזה של... בטריה של אופניים. של בטריה? כן. אתה יכול לשכפל? בטריה כזאת. ויש לי עוד בטריה. כמה עולה? 20. בסדר. עוד מעט אני אקשור את האופניים, אני אביא את הדשא השנייה. יש לי עוד של האופניים האלה גם, אני עוד מעט קושר את האופניים. אני רוצה שתבדוק, אל תיכנס סתם. טוב, תבדוק אם אתה יכול. אני יכול, אני רוצה שתבדוק את זה עובד. ברור, ברור, לא, אני קושר את האופניים ואני כבר בא. היי, מה קורה? לא יודע, אני שואל אותך. שכפלת? תבדוק את זה רגע. אה, זה ה... כן, לא עושה את זה כל מה. זה המשוכפל? זה המשוכפל, כן, תבדוק. אוקיי. איפה אורגינל? אני לא רציתי להוציא לא פותח לגמרי. איפה האורגינל? פה, אני אמרתי לך, תבדוק עוד את זה, ואם תגיד לי שזה הכל בסדר, אני ארצה את זה. אז זה לא. לא פותח? הרגע ראיתי אותך עושה טק טק טק, אתה אומר לי לא? הנה. זה פותח חלקי. זה לא פותח את הלשון. תביא שנייה את האורגינל. שימי את זה פה. רגע. סליחה. לא, אתה צודק. זה בסדר. הוא מצד שני. כן. זה בסדר. רגע. כן, אוקיי. יש לי עוד אחד. אתה יכול לעשות לי הנחה אם אני עושה את שניהם? לא, לא, לא. אני רוצה 25 מעמד לך 20. אתה רוצה את עושה אחד בזה? אין לי בעיה בכלל. יש לך, עשינו לך מסופים בדרך, תבין.
להכניס אותו קצת קשה. להכניס אותו טיפה קשה. חדש, תן לו, נכנס ועובד. יש לו עוד מקום שהוא תכנס, אז זה רק שם. רק שם. בסדר. זה לא מקום כמו... מה משוכפל? זה מפתח משוכפל, זה לא אורגינל. מה פתאום, קנית את זה חדש עם המטרה הזאת? אז בסדר, קנית אותו חדש, אבל זה מפתח משוכפל. זה עבודה. אני לא אומר לך עבדו, אני מפתח. אני לא אומר לך, אתה רואה, יש להם טריס, אתה הולך ככה ואז כשהטריס יורד זה נכנס בקלות, אם לא, זה בכוונה בשביל שלא ייכנס אבק שהוא... לא, האורגינל נפתח בלי בעיה. טוב, בגלל שהוא חדש וזה ישן, זה ההבדל, מה אתה משלה? אני אומר אם היא תיתה... תנו לעבוד קצת גם שמי עבודה, אתה אמר לך, אבל הוא מדויק, אם לא, הוא אולי הפותח. זה אחד טוב, בסדר. קבל אשראי? קבל אשראי? טוב. ספטמבר. מה? איפה? עודד. עודד. שאם נסגרת החטופים שקרים עומדת על המדוחה, לא נסגר,
תקרוס לחלוטין, יכול להיות שכבר על סטיין לפני בהנחת דרג המדינית, במשאבים צפונה, נפתח במערכה, יכול להיות, יכול להיות שכן, אם עושה את שלו. עכשיו יושבים חבר'ה פונים במלון, זה לא עוזר לצטיין. לכן נדרשת פה החלטה של הדרג המדיני, נקודה סוף. באמת, אנחנו מחכים לאותה החלטה של הדרג המדיני כדי לעשות פה סדר גם בעניינים האלה. סגן אלוף במילואים, ארתור מורנו, תודה, תודה לך ששוחחת איתנו, צהריים טובים. אבל מה שנקרא, תודה, תודה. רמי, סוגיית הצפון כרגע, ביי, יום טוב. אני מאוד מסכים עם מה שאמר מורנו, אני לוקח מילה במילה, רק תיקון.